מאמר מהו תורה ומלאכה בדרך השם, טור א', דבר מתחיל, ובאמור יש לפרש. ובאמור יש לפרש מה שאנו אומרים, ואהר איננו בתורתך. ולכאורה לשון, ואהר איננו שייך לומר במקום חושך והסתר אבל בתורה היה צריך לומר, ותן להבין את תורתך, ומהו הלשון והער. ובהנ"ל יש לפרש, היות שיש להבחין בהתורה את לבושי תורה, מה שהקדוש ברוך הוא מלובש בהם, וזה מוסתר מאיתנו, כי אנו רואים רק הלבושים, ולא הלובש. לכן, אנו מבקשים מהשם שיאיר עינינו, שנזכה לראות ולהרגיש את הקדוש ברוך הוא, שהוא מלובש בתורה, בזה שכתוב, ואייר עינינו, שנראה שאתה מלובש בתורתך. וכמו כן, יש להבין מה שאומר בזוהר הקדוש, על הכתוב, ומשחרי ימצאונני. שאלו על זה, היכן מוצאים את השם יתברך? ואמרו, שאין מוצאים אותו יתברך, אלא בתורה. וכן אמרו על הכתוב, אכן אתה, כל מסתתר. אשר הקדוש ברוך הוא מסתיר את עצמו בתורה הקדושה. מובא בהקדמה לתעש, וזהו כנ"ל, במה שאמרו חז"ל, ויש לך מכך שמי שמחרו נמכר עמו. זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא מלובש בתורה. רק מה, שעל האדם לחפש אותו ולמצוא אותו, היות שהוא הסתיר עצמו בתורה, כל זמן שאין הלומדי תורה ראויים לכך. ועל ידי היגיעה והתפילה מוצאים אותו. ועל זה אמרו יגעתי ומצאתי. והשאלה היא, ידוע איזו שייכות יש יגיעה למציאה בתורה. אלא כנ"ל, שעל ידי היגיעה מוצאים את הקדוש ברוך הוא איך שהוא מלובש בתורה. זאת אומרת, שאל יאמר אדם, הלוא למדתי תורה הרבה, ואין אני מוצא את הקדוש ברוך הוא איך שהוא מלובש בתורה. אלא שצריכים לחפש אותו ולא להתייאש, אלא להאמין, כמו שכתוב, ומשחרי ימצאונני. היות שעניין ההסתר הוא תיקון, שאל ישיגו אותו מטרם שיהיה לאדם כלינד ההשפעה, שזה נקרא השתוות הצורה ודבקות בהשם. ובאמור יש לפרש מה שאמרו חז"ל, היזהרו בבני עניים, שמהם תצא תורה, שנאמר, היזהל מים מדלייו, שמהם תצא תורה, ולכאורה משמע, שדווקא מבני עניים תצא תורה, מה שאין כן, מבני עשירים לא, הייתכן לומר כך? בהנה על דרך העבודה יש לפרש עניים, כמו שאמרו חז"ל, אין עני אלא בדעת. ומשום זה, כשהאדם לומד תורה ורוצה להגיע לבחינת תורה, כלומר, לבחינת "והאר עינינו בתורתך" שעניינו הוא להידבק בהשם המלובש בתורה, שתורתך הכוונה על הקדוש ברוך הוא המלובש בה. והוא רואה עד כמה שהשקיע עבודה והגיעה בכדי למצוא את השם בתורה, אבל אינו מוצא אותו. הגם שכתוב וכל משחרי ימצאונני, אבל הוא רואה שהוא עני בדעת, והוא רוצה לקיים מה שכתוב, דע אלוקי אביך ועבדהו, וכמו כן כתוב, גם נפש בלי דעת לא טוב, אבל הוא רחוק מזה, שכל פעם הוא רואה שאין שום אפשרות למוצאו בתורה, וזה נקרא אני בדעת. והאדם מבין אז שעניין זה, למצוא את הקדוש ברוך הוא בתורה, זה לא בשבילו, נאמר. היות שהוא חושב שכבר חיפש אותו בתורה, ולא העלה בידו שום דבר, ורוצה לברוח מהמערכה. לכן באו חז"ל ואמרו, היזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. ועתם הוא, לפי הכלל אין מילוי בלי חיסרון, אין גדלות בלי קטנות, שפירושו שאם רוצים לתת משהו לאדם, והנותן מפחד שאם ייתן לו, תכף על המקום בזמן שהמקבל מבקש ממנו, אז המקבל לא ידע להעריך את הנתינה, והוא בטח יאבד זה, או שיהיה אנשים שיקחו ממנו את הדבר. והיות שהנותן יודע את החשיבות שבהדבר, לכן הוא לא רוצה שהמקבל יקלקל אותה. ולכן הוא לא נותן לו את דבר, מה שהוא מבקש ממנו, תכף על המקום. אלא הוא רוצה שהמקבל יבקש ממנו הרבה פעמים. כלומר, שעל ידי הביקוש מתרקם אצל המקבל צורך להדבר. אחרת, הוא מוכרח להפסיק מלבקש. ובזמן שהוא לא זז ממנו מלבקש, זה אי אפשר להיות, רק באופן שבכל פעם ופעם הוא מוכרח להבין את הנחיצות שבהדבר. זאת אומרת, אם הוא רוצה לבקש ממנו עוד הפעם שהנותן ייתן לו, מוכרח האדם לתת מחשבה אם באמת חסר לו את הדבר, שרק אז יש לו כוח לבקש עוד הפעם לאחר שכבר ביקש ולא קיבל מענה על שאלתו. וזהו מטעם שאין אדם יכול לבקש בקשות ממי שאינו מתעניין בבקשותיו. אולם, היות שהדבר שהוא מבקש הוא דבר נחוץ, שזהו עניין שכל החיים תלוי בזה. לכן הנחיצות שבדבר אינו נותנת לו מנוחה. והוא הולך, אפילו למעלה מהדעת, לבקש כל פעם עוד הפעם. היות שאין לו לאן ללכת. כי בלי דבר זה, שהוא מבין שזהו החיים שלו, הוא אומר, שכל החיים הוא בשבילו דבר מיותר, היות שהוא בא לידי הרגשה שבשביל שאר דברים אין כדאי לחיות. בנמצא שאין ברירה, היות שאין לו סיפוק בחיים שלו, זאת אומרת, היות שיש כלל שאין האדם יכול לחיות בלי פרנסה, מטעם שהבורא ברא את הנבראים על הכוונה שיענו, שזה מכונה רצונו יתברך ולהיטיב לנבראיו, ומהג' דברים שהאדם יכול לקבל פרנסה, שיפרנס הגוף, שיהיה שבע רצון, הנקראים הקנאה, התאווה, הכבוד, זה לא מספק אותו. לכן האדם מוכרח לחפש רוחניות, אם הוא יהודי מאמין, שעל ידי דבקות בהשם ובתורתו, יכולים כן להשיג פרנסה שיפרנס את הגוף, שתהיה לו היכולת לומר בפה מלא, ברוך שאמר, והיה העולם. היות שהוא נהנה מזה, שיזכה לדבקות השם, כמו שכתוב, ואתם, הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, שאז יזכה לחיים אמיתיים. וזה נותן לו כוח לא להתייאש, מלבקש מהשם שיקרב אותו ושיפקח עיניו בתורה. וכמו שכתוב בהקדמה לתעש, וזה לשונו. בהנה מדרגה ראשונה של גילוי הפנים, אין זו בעל האדם אלא על ידי ישועתו יתברך, שזוכה בפקיחת עיניים בתורה הקדושה, בהשגה נפלאה, ונעשה כמעיין המתגבר. אבל זה תלוי לפי האמונה, שהוא מאמין שהשם הוא שומע תפילה, ויכול להצדיק את ההשגחה, ואומר את מה שהוא חושב, מדוע הוא לא קיבל את מבוקשו. אין זה מטעם שאין הקדוש ברוך הוא שם לב לתפילותיו, אלא הוא מאמין שהקדוש ברוך הוא עומד ומחכה לתפילותיו וקובץ אותם על דרך פרוטה ופרוטה מצטרפת לחשבון גדול. כלומר, היות שידוע שאם נותנים דבר חשוב לאדם, והוא אינו יודע את ערכה. ויש אנשים שהם כן יודעים את החשיבות שבדבר. הדבר הזה עובר לאלו אנשים, או על ידי גניבה, או על ידי אבדה, שהאדם אינו יודע לשמור אותה. ויש אנשים שיודעים את ערכה. והם גונבים ומוצאים ולא מחזירים לבעליהם. בידוע שיש כנגד הקדושה סטרא אחא, שהם כן יודעים מהו ערך של רוחניות, לכן צריך להיות שמירה על זה שלא יגיע לרשותם. וזהו הסיבה שאין הקדוש ברוך הוא נותן לו את מבוקשו, אלא עומד ומחכה שעל ידי זה שהוא מתגבר כל פעם עם בחינת אמונה למעלה מהדעת, לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לו, שיזכה לפקיחת עיניים בתורה. והוא מאמין באמונת חכמים, במה שהם אמרו, שעל ידי העבודה באמונה, זוהי הסגולה הכי טובה לזכות לחשיבות המטרה, שהוא דבקות בהשם. ובזמן שהקדוש ברוך הוא יודע שהוא כבר יודע לשמור את מתנת המלך, בוודאי הקדוש ברוך הוא יעזור לו. ויקבל את תפילתו, מה שהוא מבקש, שהשם יפתח עיניו ויזכה לפקיחת עיניים בתורה. והוא בוודאי ייתן לו. בזה שכתוב, היזהרו בבני עניים. כלומר, שאל לזלזל במצב שהוא מרגיש, שהוא עני בדעת. שעדיין לא זכה לפקיחת עיניים בתורה, ועוד לא זכה שהמאור שבה מחזירו למוטב, היות שמהם תצא תורה. פירוש שיש להאמין שעל ידי זה שהוא מרגיש איכשהו עני בדעת, וכל פעם ופעם הוא, הוא מוכרח להתגבר מחדש, עליו להאמין שזה בא לו מהקדוש ברוך הוא, הירידות האלו, שעל ידי זה יקבל כלים וצורך איך להחשיב את מתנת השם מפני החיצונים. כלומר, שלא ייפול הכל לכלים דקבלה, שהכלים האלו שייכים לקליפות. ועל ידי ההתגברות באמונה, שיאמין שהשם הוא שומע תפילה, וכל תפילה הוא תפילה שהוא מבקש מהשם, השם מצרף אותה לחשבון גדול, עד שהאדם ידע את חשיבות שבדבר. בזה שכתוב בספר פרי חכם, וזה לשונו. ולכן נקראת, נקראת קליפה זו פרעה, אותיות פרה. ובגלות מצרים הייתה שליטה לפה רע. והיו חוזרים לסורם. ולכן, אף על פי שזכו לאיזה הערה, מטט ראשונות, אבל היא לא יכולה להיות נבלעת בגוף, מפני שפה רע, שהוא הלאומה דפה דקדושה, דהיינו העורף, היה מפסיק השפע היורד מן הראש ויונק ומוצץ כל השפע שהתחיל לרדת בשביל ישראל. ובאמור יוצא, שיש בתורה להבחין כמה בחינות. א', שלומד תורה בכדי לדעת את הדינים, בכדי לדעת איך לקיים מצוות התורה. ב', שלומד תורה בכדי לקיים מצוות לימוד התורה, כמו שכתוב לא ימוש ספר התורה זה מפיך, והגית בו יום ולילה. ופירש רש"י, והגית בו והתבוננת בו, כל היגיון שבתורה בלב, כי דאמר, והגיון ליבי לפנים. ג. שלומד תורה בכדי לזכות למאור התורה. וזה שכתוב, בראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין, משום שהמאור שבא מחזירו למוטב, שעל ידי זה יזכה לאמונה ולהידבק בהשם, ואז נכנס לבחינת ישראל, היות שכבר מאמין בהשם, באמונה שלמה. ד. לאחר שכבר זכה לבחינת אמונה, אז הוא זוכה לבחינת תורה מבחינת שמותיו של הקדוש ברוך הוא, שזה נקרא בזוהר הקדוש, בחינת אורייתא וישראל וקודשא בריחו חדו. שאז הוא זוכה לבחינת מטרת הבריאה, שהוא להיטיב לנבראיו, שהנבראים מקבלים מבחינה זו את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנבראים. ומה שפירש רש"י על הכתוב, והגית בו יומם ולילה, ואומר, והתבוננת בו. כל היגיון שבתורה, בלב. יש להבין למה הוא מתכוון לומר שהיגיון הוא בלב. הלוא כשלומדים תורה הוא במוח וראש ולא בלב. אם כן, מה משמיענו בזה אומר כל היגיון שבתורה הוא בלב. ויש לפרש שאין כאן הכוונה על בחינת תורה דווקא, למה שנוגע להלכות שלומד כדי לדעת את הדינים, איך לעשות את המצוות. אלא, הוא רוצה לומר שהתורה גם כוללת את בית בחינות אחרונות הנ"ל. א', מה שלומד בכדי לקבל מאור התורה. ב. מה שזוכה אחר כך לבחינת תורה הנקראת שמותיו של הקדוש ברוך הוא. את ב' אלה שייכים דווקא להלב, כמו שאומר הרב אבן עזרא ז"ל, וזה לשונו. ד', כי כל מצוות הכתובות בתורה, או המקובלות שתיקנו האבות, אף על פי שרובם הם במעשה או בפה, הכל הם לתקן הלב. כי כל לבבות דורש השם, וכל יצר מחשבות מבין, וכתוב לישרים בליבותם. והפך זה, לב חורש מחשבות אבן, ודע כי התורה לא ניתנה אלא לאנשי לבב. ויש לפרש את דברי רש"י, כמו שאומר הרב אבן עזרא ז"ל, ובאמור, יש להבחין בדלת בחינות הנ"ל. שבית אחרונות שייכים לעבודת הפרט, ובית בחינות הראשונות שייכים להכלל. וזהו, כמו שאומר הרמב״ם ז"ל, כשמלמדין את הקטנים ואת הנשים וכללם מארץ, אין מלמדין אותן אלא לעבוד מיראה, וכדי לקבל שכר. עד שתרבה דעתן ויתחכמו חוכמה יתרה, מגלים להם רע זה מעט מעט. ומרגילין אותן בנחת, עד שישיגוהו ויעבדו מאהבה. רואים אנו בדברי הרמב״ם ז"ל, שהתחלת עבודת הכלל מתחיל משלא לשמה, אלא כדי לקבל שכר. ולכן צריכים ללמוד תורה בכדי לדעת את הדינים, איך לקיים את המצוות. וזהו, בחינה א'. וכמו כן, לימוד התורה שלו הוא כדי לדעת עם המוח מה שכתוב שמה, שעל ידי מצוות לימוד התורה הוא יקבל שכר. וזהו בחינה ב' ובית אלו אין להם שייכות לעבודת הלב, כנ"ל בדברי הרב אבן עזרא ז"ל. מה שאין כן, בית בחינות אחרונות הנ"ל כבר שייכות להלב, משום שהן שייכות לבחינת לשמה. כי בזמן שהוא רוצה ללכת בדרך של לשמה, מגלים לו, כדברי הרמב״ם, כי מה שאמרנו לך מקודם, שאתה צריך ללמוד שלא לשמה, אלא בכדי לקבל שכר, ומטעם שאין האדם מסוגל מצד הלידה והטבע לעבוד לשם שמיים, אלא רק לתועלת עצמו. לכן אומרים לך עכשיו שאתה צריך לדעת שעיקר העבודה שלנו היא לשמה. אבל איך מגיעים לזה? העצה היא מתוך שלא לשמה באים לשמה, מטעם המאור שבא מחזירו למוטב. עד כאן.